יש אנשים בעלי אינטליגנציה אינטר ואינטרה, שאלה האינטליגנציות החשובות ביותר, על זה מבוססת החוכמה האנושית. אפשר להסתדר בלי מתמטיקה. מתמטיקאים, דרך אגב, הם בדרך כלל אהבלים גדולים. מלבד מתמטיקה, הם רק תן להם להתעסק במתמטיקה. הרציונל המתמטי לא עובר לתחומים אחרים. האינטליגנציה הבאמת חשובה זה היכולת שלנו להבין אחרים עוד לפני שהבינו את עצמם, והיכולת שלנו להבין את עצמנו. בעלי אינטליגנציה אינטרסובייקטיבית הם אנשים בעלי ייצוג נאמן של מצבם הרגשי בכל רגע. אנשים בעלי אינטליגנציה אינטרסובייקטיבית רואים את האחר. אני שואל את אשתי מדי פעם, נומי, מה מצבי? היא אומרת לי, אתה נורא עצבני היום, לא כדאי שתדבר, אתה יכול ליפול על מישהו בישיבה, יהיה אסון. שמה, אני לא יודע שאני עצבני, לא. אני מרגיש עצבני, אני לא יודע את זה. זה אינטליגנציה של גברים חסרה. לכן הם כל כך אלימים. כי הרפלקסיה, כמו שאמר סרטר, מרעילה את התשוקה. דהיינו, ברגע שיש לך מודעות עצמית, אתה נרגע. אם מישהו עוקף אותך ברמזור, אחר כך אתה מחפש אותו, יורד עליו עם איזה עלת בייסבול עליו ועל כל משפחתו. אוקיי? אם היית אומר לעצמך, אבל רגע, אני עצבני אש, כדאי שאני ארגע, יכול להיות בטוח, היית פחות אלים. אז לנשים יש יותר אינטר ואינטרה.